נוזיר דף י"ח, שוב מתחיל בעזרת השם, שורה 13 מלמעלה, מן תנה. בדף הקודם הזכרנו כמה פעמים ברייסה, כעת נראה שדבריה אינם מוסכמים על כל התנאים. מן תנה עוד את תנה רבונון, אין בין תומה שנוזר בעודו תמה או נזר נזירות, לנוזר תור שנתמו, אין הבדל ביניהם, רק הבדל אחד. אלא שתומה שנוזר, אז כיוון שלא חייב להביא קורבן ביום השמיני, שבי שלו אוי לו למן המניין, ביום השבי אחרי שמקבל פעם שנייה את הזו מימי חטוס והוא טובל, אז נכון שעד הערב הוא עדיין טבול יום, אבל כבר מתחיל נזירוס תארה שלו, זה היום הראשון. ונוזר תור שנתמו אין שבי שלו אוי לו למן המניין, אלא רק ביום שמיני הוא מתחיל נזירוס תארה. אומר רב חסדא, מי התנא רבי? לא אמר רבי, אין נזירוס תארה של נוזר שנתמה באמצע נזירותו חולו, אלו עד שמיני. דהיתם רבי ישראל ביהודי, רומא נזירו זה טהר משבי ודחיילה, כמו שמיד נראה, ולשיטתו באמת אין הבדל בין תומש שנוזר למי שנזר ואחר כך הוא נטמא, ששניהם מתחילים את הנזירוס טהר ביום השבי. מהי רבי, מהי רבי ישראל ברבי יהודה? נתניה. כתוב בפסוק, ביום השמיני יובי שתי סוירים, אחד לאוי לו, אחד לחטוס, וחיפרו למשלחותו לנפש, והקידה שסוי שוי ביום ההוא. מתי זה ביום ההוא? ביום אבו אסקור בנוי סוב, כך משמע מסדר הפסוקים. דברי רבי, רבי ישראל ביהודה אומר לא, ביום ההוא הכוונה ביום תגלחתוי, ביום שבי, עוד מעט נראה איך הוא דורש זאת. מוסיפה הגימורה, ועוד אתנה משנה מסכת קריסס, נוזיר שנתמו תומו יסער בבודו נוזיר, אינו ימי וי אלו קורב מאחוד, מה נתנה? אומר רב חסדא רבי יוסי ברבי יהודי, דאומה נזירוס טהרה של נוזר שנתמה משבי חיילה. ממילא משכחס לו שיביא כמה תומות קורבן אחד, כגון שנתמו בשבי. אחרי שהוא כבר ריזה פעם שנייה וטבל, הוא נתמה שוב, ואחור זו נתמה בשבי, כך כמה פעמים. כיוון שמיד שיזה וטובל חלו לכבר נזירוס טהרה, כי יום שבי זה היום הראשון מ-30 ימי הנזירות, ממילא זה כבר נחשב תומה אחרת, זה תומויס ארבה. מצד שני הוא פותר את עצמו בקורבן אחד, כיוון שעדיין לא הגיע יום השמיני, שזה יום שראוי להבאת הקורבנות, עדיין לא חל עליו חיוב של קורבן. אז ממילא הוא נפטר בכל התומות עם קורבן אחד. אז שיטתו מתאימה המשנה. דתימר רבי, שהוא אומר שלא מתחילים את הנזירוס החדשה עד יום שמיני, אז באיזה אופן מדובר? אידן נתמו בשבי, וחוזר נתמו בשבי, כולו תומה ריכטי. כי עדיין לא התחילה נזירות החדשה, זה כמו שהוא נתמה בשישי עוד פעם. ואיד נתמה בשמיני וכל זה נתמה בשמיני, הרי יוצא שור שרוי הוא לא הביא קורבן. אז כמו שהוא נתמה אחרי הבאת קורבנותיו, הוא מחייב קורבן חדש, גם יהיה חייב קורבן חדש. אלא בהכרח שהמשנה יקדס רבי יוסי ורבי יהודה. מה הטעמם? מה הטעם את הרבי? רומא קרוב וכי פרו לו משכות על הנפש, הביא את הקורבנות, והודה וקידה שסרוי שוי. ורבי ישראל ביהודה, אם כן, שכוונת התוירה ליום השמיני, לי מקרוב וקידה שסרוי שוי, ברור שהכוונה אחרי הבאת הקורבנות, כי כך הסדר הפסוקים. ביום ההוא לא מוני, אם אינו עניין לשמיני, כי זה מיותר לכך. תנאי עניין, היתור שביום ההוא בא לומר לי, לשבי ביום ההוא, כבר מאתמול הוא מתחיל את הנזירוס הטהרה. ורבי נמי יוקסי ביום ההוא זה מיותר, אומר לו רבי, לפי סדר הפסוקים, משמע, שיביא את ההוילו ואת החטוס, ואז וקידש רוי שוי. בא הפסוק ביום ההוא לומר, ההוא לאוכל ודאוסי לא ימלוך, אף הפי שלא יביא קורבנו יסוב. מיד שהגיע היום השמיני, שהוא יום הבאת הקורבנות, כבר מתחילה נזירוס טהרה. טוענת הגימורה, כיוון שעכשיו ביארנו שלפי רבי, מיד בתחילת היום השמיני, כבר חל עליו נזירוס טהרה. והרי בכל התוירה כולו, היום מתחיל מהלילה. אם כך, אז כבר בליל שמיני מתחילה נזירוס טהרה. אם כך, ורב חסדא, מהי דויך כלא יקמה את המשנה בקריסס כרבי ישראל ביהודה? לא יקמה כגון דנתמו בליל שמיני ורבי. כיוון שכבר התחילה נזירוס טהרה, כבר שייך לקרוא לזה תומויס ארבה, ובכל זאת הוא פותר את עצמו בקורבן אחד, כיוון שאולי עדיין לא הגיע זמן חיוב הקורבן, זמן חיוב הקורבן מתחיל רק מיום שמיני בבוקר, כי הרי אין מקריבים קורבנות בלילה כמו שכתוב ביום צבויסוי. אז למה צריך להעמיד את המשנה כרבי ישראל ביהודה? עכשיו כך, מי דלוי מויקם לו כרבי? אז נוכיח, יש ויכוח גדול כמה פעמים בש"ס, לימקו סובר, שרב חסדא סובר לילה לאו מחוס הזמנו. כשכתוב בתורה ביום השמיני להביא קורבנות, אז ברגע שמגיע ליל שמיני, זה כבר יום הבאת הקורבנות. אז נכון שאי אפשר להקריב את הקורבן בפועל, כי כתוב ביום צבוי סוי, אבל זו כבר בעיה צדדית, זה לא כעוד לא הגיע הזמן, לילה לאו מחוס הזמן.
ממילא, אז אי אפשר להעמיד כמו רבי. כי אם כבר הגיע הליל שמיני, אז כבר הגיע זמן הקורבן. אז אם הוא נטמע, הוא חייב קורבן נוסף. לכן, בהכרח להעמיד, כבי סבי יהודה. אז נוכיח שהפכי זה סובר לילה לא מחוס הזמן? אומר רבי אבא ברבי, אי אפשר להוכיח שכך סובר הפכי זה. כיוון שמה שאמרנו, שלפי רבי כבר מליל שמיני חל הנזירוס תארה, באמת הו באות תליה. זה באמת תלוי מתי חל, זה תלוי אם לילה מחוס הזמן או לא. כי מה שכתוב ביום ההוא זה לא סתם ביום השמיני. ביום ההוא בזמן שראוי לקורבן, שקרה באותו יום, ממילא, זה תלוי בזה בזה. אי אמרס לילה מחוס הזמן, אי מסמר זה לקורבן רק לצפרה, ורק אז חל חיוב הקורבן, נזירוס נאמו לחי להצפרה, כי רק זה נחשב ביום ההוא, ביום הבאת הקורבנות. ממילא אם נטמע בליל שמיני זה לא תומי סערבה, כי עדיין לא התחילה נזירוס תארה. והיא אמרס לילה אינו מחוס הזמן, וממילא כבר בלילה רואי בעצם להקרבת הקורבן, וממילא נזירוס תארה חי למיעוטה, כי זה כבר ביום ההוא, אז מאותו טעם אולי יכול להיפטר בקורבן אחד, כיוון שכבר הגיע הזמן הקורבן, כבר חל החיוב של הקורבן על הטומאה הראשונה. אז ממילא ממו נפשך אי אפשר להעמיד את המשנה כרבי, רק כרבי סבי יהודה כמו שרב חסדא ביאר. אז למעשה למדנו בינתיים שתי שיטות מתי מתחילה נזירוס תארה. לפי רבי סבי יהודה מתחילה כבר ביום שבי אחרי הגילוח, הוא כבר נתאר על ידי הזוהה השנייה והטבילה והגילוח, מתחילה נזירוס תארה. לפי רבי מתחילה בכניסת יום השמיני. האם בליל שמיני או בבוקר שמיני, זה תלוי אם נעלה מחוס הזמן או לא. כעת נלמד עוד שתי שיטות. קודם כל התנא קמא רב לזר, והוא סובר באמת כמו רבי סבי יהודה. אומר, צריך לתקן כאן כמו שהבח מתקן, תונו רבונו במקום המילה גופה. נתמו בשבי. וחוזה ונתמו בשבי הנוזיר אינו ימי וי אלו קורב מחוד. אפילו שרב לזר שואת הנקה מאוד מעט נבהר, הוא סובר שהנזירוס תאר החלה בשבי, אבל כמו שרבי סבי יהודה אומר, כיוון שעדיין לא הגיע הזמן של הקורבונס, אז הוא נפטר בקורבן אחד על כל התומס. אבל נתמו בשמיני וחוזה ונתמו בשמיני, כיוון שכבר היה בשעה ראויה להביא קורבן, מביא קורב מלכול אחד ואחד. מתחיל ומויני מיד דבר רב לזר. עכשיו כך, מסדר הדברים משמע, מתחיל למוינים יד שמתחיל נזירוס תארה, אחרי שהוא הביא את הקורבנות בשמיני. אבל היא לא ייתכן לפרש כך, אם גורסים דבר רב לזר. האמת, הגרור רוצה לתקן דבר רבי. אבל תויסס כן גורסים כהגרסה שלפנו דבר רב לזר. והם אומרים, במשנה הרי למדנו, שרב לזר סובר שכל הפרשה של נוזר תומה שמביא קורבנות וכל זה, זה רק אם הוא אוחז לפחות ביום השני שלו. כי אם הוא ביום הראשון שלו, אי אפשר לומר, והיום עם הראשון עם איפלו, כתוב לו שני רבים. ממילא, אם תאמר שהנזירוס תארה חלה בשמיני, אז נתמו בשמיני וכל זה נתמו בשמיני, מביא שתי קורבנות. למה? הרי היה מהנזירוס החדשה רק יום אחד. אלו מהי בהכרח מתחיל ומויני מיד כבר בשבי. כך מתכוון רב לזר. ממילא, נתמו בשמיני וכל זה נתמו בשמיני, כבר יום שני, אז יש חיוב של קורבן. אז למעשה, רב לזר הוא בדיוק כמו שיטת רבי. אז יש לנו 202 שיטות כמו שביארנו רבי, רבי סבי יהודה. שיטה השלישית, והחכמים אומרים, הם סוברים שנזירוס תארה חלה אחרי הבאת החטוס. ממילא, אם הוא חזר ונטמע בשמיני, אז שוב מביא קורב מחוד על הכויל, עד שיובי חטוסוי, כי אז חלה נזירוס תארה. איבי חטוסוי ביום השמיני ונטמו, ואיבי חטוסוי ונטמו, אז כיוון שכבר התחילה נזירוס תארה, מביא קורב מכל אחד ואחד. למה? כי מיד שאיבי חטוסה ולאיבי השומוי, מוינה מתחיל למנות נזירוס תארה, ומילא, אם חזר ונטמע, מביא קורבן אחר. האושום לא מעכב את חלויס נזירוס תארה, החטוס כן מעכב. שיטה רביעית, רבי שמואל בנוי של רבי יוחנן מברוי קוימו. כשם שחטוסו עיכבתוי מלחול נזירוס תארה, כן השומוי מעכבוי, נזירוס תארה חלה רק אחרי הבאת החטוס והבאת האושום. אומרת קטע גימור, בישלם אל הרב לזר מובן מה המקור שלו, כמו שביארנו לי לפי רבי יסי רבי יהודה. עומר קרו וקידה שסרוי שוי, ביום ההוא מיותר, כרי מדובר ביום הבאת הקורבנות, אף על פי שלא יאיבי קורבנו יסוב, לא שנוזר משונה, אף על פי, הכוונה, אף על פי שלא יגיע ליום שרוי להבאת הקורבנות, דיינו, ביום שביעי כבר מתחילה נזירוס תארה. ורבונון, ההוא ביום ההוא בא לומר, אף על פי שלא יאיבי השומי. זאת אומרת, בעצם וקידה שסרוי שוי אחרי הבאת הקורבנות. כך כתוב בסדר הפסוקים. אבל הרי כמו שהחטוס מעכבת, אז גם האושום שבא לכפורה אמור לעכב את נזירוס תארה, כי בכל מקום האושום מעכב את הכפורה בשער השומויס. בא הפסוק ביום ההוא לומר שהאושום לא מעכב את חלויס נזירוס תארה.
אז מובן, אלו רבי שמואל, שהוא סובר שבית נזירוס טהר החל רק אחרי אחת עוזבי אחרי אושון, ההוא לא מלא המילים בים ההוא מיותרות, או נהג אמור אמר לו ההוא, אף על פי שלא יאי ואוי לא עשוי. אפילו שאת האויל עדיין לא יקריב, כבר יקריב את החטוס ואת הרושום, אז כבר חלה נזירוס תארי. ורבונון, אוילו, לא יבואים יוטה, דוירון בעלמו. זה רק מתונה, זה לא לקפורה. אז ברור, כתוב הכי פרול וקיד השרוי שבהם ההוא, אז ודאי שרק מה ששייך לקפורה מעכב. אז הרושום צריך פסוק, הוא שייך לקפורה. אבל לאוילו לא צריך פסוק, ובילה בהם ההוא, בא למעט שהרושום לא מעכב. ומה רבי שמואל יענה על כך? אומר תויספס. כיוון שבסדר הפסוקים, מה כתוב? כתוב שמביא שתי ציפורים או שתי תוירים, אחד לחטוס, אחד לאוילו, ואחר כך כתוב וכי פרול וקידש רוישוי, אז המשמעות היא, אפילו שאוילו היא דוירון, בכל זאת, זה מעכב, כל מה שלא הביא את האוילו, עדיין הנזירוס לא חלה. לכן צריך את הביום ההוא לומר, שאפילו שלא הביא את האוילו, אבל באמת הרושום כן מעכב. עכשיו מקשה הגימור, זה לא ברור, השינוי קובץ מסביר כך. שהרי אמרנו שלפי חכמים ביום ההוא, בא לומר שנזירוס טהרה חלה מיד אחרי החטוס אפילו לפני הרושום. לכאורה זה מיותר, כי לפי סדר הפסוקים רואים זאת. כי סדר הפסוקים הוא, כמו שהזכרנו, בימי השמיני יובי שתי סוירים, אחד לא לאחד לחטוס, ואחר כך וקידה של סוירי שביום ההוא, ורק בפסוק הבא כתוב אי בכבס בין שנו עשוי לרושום. השאלת הגמור הם הייתי מה יהודי רבונון? אפילו אם לא היה כתוב ביום ההוא, גם היינו מבינים מסדר הפסוקים שהרושום לא מעכב. עונה הגימור הדתניה, והיזיר להשם מסימי נזרוי והיבי כבז בין שנוסי לאושום. מה התמוד לא אמר, והיזיר להשם והיבי? לפי שמוצינו שכל השומס שבתוי ראשן מעכבים, אז בעצם אושום גם אמור לעכב את החלויס, ואפילו שכתוב ביום ההוא מסביר תויספס, הביום ההוא אולי למעט את האוילו כמו שהסברנו מקודם, כי אפילו שאוילו זה רק דוירון, אבל כיוון שלפי סדר הפסוקים כתוב וקידש אחרי אחת עוזבי אחרי האוילו, אז האוילו גם מעכבת. לכן בימה הוא אומר שהאוילו לא מעכבת. אבל אושום כן מעכב, אפילו שהוא כתוב אחר כך. כי כל אושום שבתוירו מעכב את הכפורה, יוכו אליו זה מעכבו איש האושום של הנוזיר שנטמע יעכב את חלויס הנזירוס תארי. תמוד לא ימה והיזר להשם אסמי נזרוי. דהיינו מתחיל את נזירוס תארי. אף על פי שלא יהיבי איזה, חכר ויהיבי כבס, אפילו שעדיין לא יהיבי, כמו מתחיל נזירוס טהרי. עכשיו ממשיכה הברייסר, רבי שמואל בנוי של רבי יוחנן ברוי קוימר. להפך הוא לומד. והיזיר וכולי והיבי. אם עושה היזיר בזמן שהיבי, הפסוק בא לומר להפך. ביום ההוא בא רק למעט שהאוילו לא מעכבת. והפסוק הזה בא לומר שאל תחשוב שהאושום לא מעכב, כי הוא כתוב רק אחר כך, לא. והיזיר לשם מסיימי נזר, אתה יודע מתי? אחרי שבהיבי כבס בין שנוסוי לאושום. עד כאן דף יוטחס.